אוקיי, אני מצלמת את התרגיל שעושים אחרי טיפול בשיטת בוהן לאמה ולמרפק. עכשיו, כמו תמיד אנחנו עושים את התרגיל בשני הצדדים, אפילו אם רק אחד כואב, ואנחנו מתחילים עם הצד הטוב. אז אני אדגים על צד אחד, אבל מתחילים עם הצד הטוב ועוברים לצד הבעייתי. מאוד פשוט. סגירה ופתיחה של כף היד, פעמיים. אוקיי? כבר עשיתי יותר. כיפוף ואישור של המרפק, פעמיים. שמיניות עם כף היד, זה בעצם יערב את כל הזרוע, כאילו מציירים שמיניות כמה פעמים. אוקיי, ועכשיו. תנוחת הנחש המקיש או אוזה, אני קוראת לזה. היד כפופה, שמוטה כאן מקדימה. להפנות אותה רגע אלינו, ואז ליישר. אחד. כף היד, לא רואים, אבל כף היד פתוחה בישור. ואז מחזירים, שמוטה, מסתובבת, ישור. ובפעם האחרונה עושים את זה מהיר יותר. אוקיי? וזה הכל. פעם ביום, עדיף בבוקר כדי לא לשכוח, וזה הכל. לראות אם זה משפר את המצב, באמה, במרפק. זה אמור להעמיק את מה שהטיפול הצליח לעשות, וזה תרגיל ששווה לנסות גם בלי קשר לאם עברתם טיפול באזורים האלה בשיטת בוהן. בהצלחה.